היי, ותודה שאת צופה בסרטון הזה כרגע. אני יוליה ואני מטפלת בשיטה טיפולית טבעית לניטרול חרדות, טראומות ודיכאון, ירידה טבעית במשקל, שיפור התקשורת עם האחרים, זיהוי ומימוש העיסוק המתאים, ומדחיינות למוטיבציה לפעול. ברגע זה אני מזמינה אותך לנסות אותי. אני מציעה 30 דקות של ייעוץ אישי איתי, שבו נוכל לדון בבעיה או הקושי שמפריעים לך. נבדוק מה את רוצה במקום זה, ואיך אפשר להתגבר על המכשולים בדרך לשם. תקבלי טיפים מעשיים ממני ותצאי מהשיחה מלאת מוטיבציה ואנרגיה לפעול בכיוון שאת רוצה. כל מה שאת צריכה לעשות זה לשלוח לי הודעה למספר טלפון. עם הזמן שנוח לך לדבר, נספר בקצרה מה מפריע לך ונצא לדרך. הטלפון שלי הוא 054-8139-682. מחכה לשמוע ממך. ביי ביי.